אין כל כך קרן מוצלחת אחרי שש שנים, אבל בכל זאת. לפני שאני אגש לשקפים, אני אעיר רק משהו. כשביקשו לדבר על מה המשקיעים מחפשים, הייתי באמת צריך לחשוב, כי אני חושב בעיקרון אחרי 25 שנים בתור משקיע, זה סוג של pattern recognition. נזכרתי באמירה המפורסמת של השופט פוטר סטוארט מבית משפט העליון האמריקאי, שאלו אותו מה זה obscenity או פורנוגרפיה, הוא אומר, אני לא יודע להגדיר את זה, but I know it when I see it. ואני חושב שזה לרוב נכון גם כן בעולם ההשקעות, זה לא יספק אתכם. וככותרת שנייה, הייתי אומר, מה שאנחנו מחפשים זה learn it alls, not know it alls. אנשים שלומדים הכל, לא שיודעים הכל. ואם זה ניגש לעניין, זה הרקע שלי, א' עכשיו, בנצ'מרק בעשור שלפני, אבל מה שהכי אותי מעניין זה העיסוק בטקסטים עתיקי יומים, ולהפיק מהם תובנות כלכליות ועסקיות חדשות ורלוונטיות. האמצעי זה ספר שלי שיצא לפני חודשיים. ועם זה אני אגש לאני חושב אחד האמירות הכי חשובות, שיש בעצם שני מודלים עסקיים בעולם, bundling and unbundling. כשחושבים למשל על מכונית, על אוטו, אוטו הוא בנדל בסופו של דבר. אני לא בדיוק רוצה את הרדיו הזה, אני לא בדיוק צריך בגאז' בכזה גודל, אבל איכשהו בממוצע זה עובד לי, ולכן אני מוכן להוציא איקס כסף על הדבר הזה, למרות שכל הפיצ'רים אני לא צריך של הרכב הזה. זה מודל עסקי אחד. השני הוא, אני מחפש את הדלת לאוטו הכי טובה בעולם. אני מחפש את ה-DevOps, Analytics, ל-Logs הכי טוב בעולם. אז אני לא מוכן לשלם על הבנדל הזה, אני רוצה לשלם מחיר ייעודי למשהו שהוא הכי טוב באותו תחום. ועל היזם, לחפש highly fragmented market, זאת אומרת, שוק נורא מבוזר, בלי שחקנים מאוד גדולים, שרוב הלקוחות שונאים אותה. לדוגמה, חברה של א' למונייד, תחום הביטוח הוא מאוד fragmented. חברות, אני זוכר נכון, עשרת חברות הביטוח בארצות הברית הכי גדולות זה 12% או 13% מהשוק. עם המון המון סוכני ביטוח, ולאגור אותם לתוך software, לתוך תוכנה שמנגישה user experience מושלם. ואותו פרגמנטציה, אותו ביזור מחפש מה שאני קורא organizing principle in software, התוכנה יכולה להיות הדבק וה-user experience שמחבר בין כל הביזור והפרגמנטציה הזה. אז זה נקודה אחת. נקודה שנייה, בלי לדבר על מה אני מחפש, אני חושב שחשוב להגדיר מה משקיעים ככלל מחפשים, זה חלק משיעור שעברתי ב-MIT לפני שבועיים, ואני חושב שככלל אפשר לחלק את זה לשלושה דברים שהופכים להיות buzzwords, technology shift, market trend ו-people. השאלה לכל משקיע, ושוב אני מצטט את קית' רבוע, כי אני חושב שהוא נורא outspoken ובוטה, אין דרך אחת להיות משקיע הון סיכון טוב. אין דרך אחת. ארתור רוק, הוא אומר על אנשים, פרקינס על טכנולוגיה, ודן ולנטיין על מרקט. פעם אמר שותפי היקר בבנצ'מרק, אנדי רקליף, כשאנשים טובים פוגשים שוק טוב, something special happens. אין דרך אחת טובה להשקיע, אבל מה שאתה עושה תהיה הכי טוב בעולם בתוכו, וזה מוביל אותי לתזה שלי, והוא לא רק להשקיע באנשים, אני מבין בטכנולוגיה, כנראה לא מבין בשווקים גם כן, אבל אני מחפש אנשים, מה שנקרא באנגלית, chip on the shoulder. מה זה אומר? אני מעוצבן על משהו, אני passionate about משהו, אני לא יכול לעצור את עצמי עד שאני לא אשיג את הדבר הזה. יש לי, מה שנקרא באנגלית, deeply held conviction, לא רק passion, אלא אני מחויב וחייב לפתור את הדבר הזה, ואף על פי שרוב האנשים יגידו לי, לא אפשרי, לא יהיה, השוק קשה מדי, אנשים קשה מדי, משקיעים יגידו לי לא, בכל זאת אני נחוש. ואני אעשה את זה כי בשביל עצמי אני חייב לפתור את זה. זה ה-chip on the shoulder, שימו לב, אני חושב שהאפיון הכי טוב ל-chip on the shoulder בא מה-urban dictionary ולא מה-Merriam-Webster dictionary. תזה נוספת, זה אני כתבתי לפני, מתישהו ב-2018, לא זוכר בדיוק, והוא נקרא Long Humanity. כל הכותרות מלאות היום, הייתי קורא לזה סנטימנט שהוא אנטי-פייסבוק או אנטי-מדיה חברתית, ואני חושב שזה בגלל שהתקופה הזאת של המדיה החברתית, זה ב-rear view mirror, זה בעבר. מה שכן אנחנו מוצאים, שאותו humanity, אותו מגע אנושי אישי, משהו שעושה טוב לאנושות, לא בתור buzzword, אלא
במודל עסקי עצמו. במודל עסקי עצמו יש ערכים שהם במפגש הזה בין בני אדם. זה לדעתי הטרנד של 20 שנים הקרובות, ובזה אנחנו מחפשים להשקיע. יש לנו כמה השקעות כאלה, כששואלים את Healthy.io למה הם עשו מה שהם עשו, למה קם יונתן אדירי בבוקר לעשות את זה, הוא אמר, אני הייתי צריך לפתור לאמא שלי בעיה, שמה לעשות, שייך לעשרות מאות מיליונים של אנשים ברחבי העולם, ועל זה קמים בבוקר. למונייד, בהגדרה שלהם אומרים, אני רוצה לקחת תעשייה, תעשיית הביטוח, שהיא התעשייה הכי סנועה כמעט בתבל, להפוך את זה ממשהו רע, משהו שהוא לא טוב היום, משהו שלצערי איבד את דרכו, ולהפוך את זה ל-social good, לטוב חברתי. נקסר כמובן מונעת תאונות דרכים. זו הסיסמה שלהם, וככה היא גם מודדת את עצמה. והסיבה היא נורא פשוטה. עברנו מכלכלה תעשייתית לכלכלת מוחות, או כלכלת, קוראים לזה כלכלת דאטה, אני חושב שזה כלכלת מוחות. למה? כי לכל מוח יש לב. לכל מוח יש לב. לדאטה אין לב, למוח יש לב. ואותו תעשיית המוחות, הלב של אותו בן אדם רוצה להגיע למשהו בבוקר שעושה טוב לעולם, טוב לאנושית. זה חלק מהערך, לא רק ערכים, זה חלק מהערך של החברה. ומה שהכי חסר בעולם הזה של הכלכלה היום, המשאב הכי קריטי לאותה תעשיית מוחות, תעשיית לבבות, זה בני אדם עם טלנט. וכשיש מחסור בעולם התעשייתי, אז השתלטת על שדות נפט. כשיש מחסור בבני אדם, צריך לדבר על הלב שלהם, להזמין אותם לעבודה, שיבואו מרצונם לעבוד על האתגרים הקשים האלה, ובכן, משהו that matters to humanity, שמשתנה לאנושות, מביא גם את המוחות הכי מבריקים לפתור את הבעיות. וזה עוד נושא, ואני אסיים בזה. הוא מופיע בספרי, אבל אני חושב חשוב. מי שיודע מי זה הבן אדם בשחור לבן? אנדרו קרנגי, נכון. אנדרו קרנגי. אנדרו קרנגי, התעשיין אולי הכי מפורסם. הבוקר אגב קראתי מאמר שבו טוענים שג'ון רוקפלר היה אדם העשיר בכל הזמנים, כשמתאימים לאינפלציה, הוא לא היה רחוק מאחוריו. אבל הוא כתב ספרון שנקרא On Wealth. קראו את זה אנשים? חובת קריאה, קראתי בעצמי שלוש פעמים. וקרנגי, אנדרו קרנגי, ניסה לפתור את הבעיה, מה עושים עם אנשים שהם לא עשירים? זה כאילו הבעיה שהוא מתמודד איתה. והפתרון שלו הוא מה שאני קורא באנגלית פטרנליזם, גישה פטרנליסטית, העשירים יטפלו עבור העניים בבעיות שלהם. ספר מרתק, חשוב לקרוא אותו. אני מנגיד את זה לגישה של, מישהו מכיר את התמונה הזאת? זו תמונה של עקידת יצחק, שהוא מופיע, אם אני זוכר נכון, באחד המוזיאונים בצרפת, וזה אברהם אבינו. והגישה שלו, ואני תמיד חוזר ליסודות עקרוניים במקורות שלנו, הוא לאפשר למישהו אחר להתפרנס. וזה הבדלי גישה של שמיים וארץ. כשאברהם אבינו עוזב את חרן, מגיע לארץ ישראל, לוקח איתו את אחיינו לוט היתום, ומאפשר לו גם להצליח כלכלית על גבו, והתורה מתארת את זה, את אושרם של שניהם, שהוא אפשר לו להצליח. ואני חושב שאחד הבעיות או האתגרים הכי חשובים שנטפל בו בעשור, שני העשורים הקרובים, ויש לזה פתרונות טכנולוגיות והמוחות המבריקים רוצים לעבוד על זה, זה איך לפזר ולאפשר הצלחה כלכלית ליותר אנשים בחברה. בחברה בארץ ובחברה בעולם. ואני חושב שזה מסר שחשוב שאנחנו גם ניקח על הכתפיים, איך מאפשרים לאנשים האחרים דרך אותה טכנולוגיה שבינתיים מפלגת ומרחיבה פערים, להשתמש באותה טכנולוגיה בשביל לאפשר הצלחתם של האחרים. תודה רבה.